שלום, אני רחל יובל. הגעתם לתרגול נוסף של אינפי גיאומטרי 1. הסרטון הזה הוא המשך לסרטון הקודם, שבו דיברנו על פונקציות הרמוניות. הגדרנו מה זה פונקציה הרמונית. פונקציה שהלפלסיאן שלה שווה 0. והגדרנו גם מה זה לפלסיאן. זה סכום על כל הרכיבים של הנגזרות של f לפי אותו רכיב מסדר שני. עכשיו, ספציפית בדו-ממד, המשמעות של זה d בריבוע f ל-dx בריבוע, ועוד d בריבוע f ל-dy בריבוע. אז ראינו את ההגדרה של לפלסיאן, ואמרנו שפונקציה שמאפסת את הלפלסיאן, זאת אומרת שהלפלסיאן שלה יוצא זהותית פונקציית ה-0 לכל x, y שנציב בתוך יוצא 0, היא נקראת פונקציה הרמונית. עכשיו בואו נפתור את השאלה הבאה. האם קיימת פונקציה מ-R2 ל-R? זה א', גם אומר שהיא חיה בדו-ממד, אבל זה אומר עוד משהו, שהיא מוגדרת על כל המישור, פונקציה שתחום ההגדרה שלה הוא כל המישור, שהיא הרמונית ורדיאלית, אבל לא קבועה, כי כמובן שכל פונקציה קבועה מקיימת את זה, אבל זה לא מעניין. בואו נזכר רגע מה זה רדיאלית. פונקציה רדיאלית, או פונקציה שיש לה סימטריה רדיאלית, היא פונקציה, כביכול פונקציה של שני משתנים, אבל בעצם היא תלויה רק ברדיוס. נכון, אנחנו יכולים להציג את f כפונקציה של x ו-y, אבל אפשר גם להציג אותה כפונקציה של r ותטא. אז בעצם זו פונקציה של r ותטא שאין בה תלות מפורשת בתטא, שהיא תלויה רק ב-r. אם אתם זוכרים, r, כשמעבירים בין קורדינטות פולריות לקורדינטות קרטזיות, r זה שורש של x בריבוע ועוד y בריבוע. אז להגיד שפונקציה היא רדיאלית זה להגיד שהיא תלויה רק ב-r. דרך שקולה להגיד את זה, זה לומר שקיימת פונקציה במשתנה אחד g, כך ש f שלנו, f של x ו-y שווה ל-g של x בריבוע ועוד y בריבוע. למה כתבתי g של x בריבוע ועוד y בריבוע ולא g של שורש x בריבוע ועוד y בריבוע? כי תמיד אפשר להעלות בריבוע או להוציא שורש בתוך ההגדרה של הפונקציה g שאני בוחרת. אם פונקציה היא תלויה רק ב-x בריבוע ועוד y בריבוע, באותה מידה היא תלויה רק ב-r, שהוא השורש של זה. וזו דרך שיותר נוח יהיה לנו לעבוד, כי יותר קל לגזור את x בריבוע ועוד y בריבוע, מאשר את שורש של x בריבוע ועוד y בריבוע. אנחנו רוצים לחשב לפלסיאנים, זאת אומרת שאנחנו רוצים לגזור דברים. בואו נתחיל לענות על השאלה הזאת. איך עונים על שאלה האם קיימת? איך בכלל מתחילים לגשת לזה? אז קודם כל, אנחנו נתנהג כאילו היא קיימת, ואז נראה אם נובעת איזושהי סתירה. האם יוצא שאם היא קיימת אז היא בהכרח קבועה, ואנחנו מחפשים אחת שהיא לא קבועה, או יוצא שאם היא קיימת אז היא לא מוגדרת על כל המישור, ואנחנו מחפשים אחת שכן מוגדרת על כל המישור. אז נתחיל ככה. נתחיל בלהניח שיש לנו פונקציה שהיא רדיאלית והיא גם הרמונית. אז אם היא רדיאלית אפשר לרשום אותה ככה, בתור g של x בריבוע ועוד y בריבוע. אנחנו מניחים שהיא גם הרמונית, זאת אומרת דורשים שהלפלסיאן שלה שווה 0, ובואו נחשב אותו, נראה מה זה אומר לדרוש שהוא שווה ל-0. אז הלפלסיאן של f זה d בריבוע f ל-dx בריבוע, ו-f היא תלויה במשתנים x ו-y, ועוד d בריבוע f ל-dy בריבוע. אבל אנחנו יודעים ש-f של x פסיק y שווה ל-g של x בריבוע ועוד y בריבוע. זאת אומרת שהדבר הזה שקול לגזור את g של x בריבוע ועוד y בריבוע לפי x פעמיים, ולגזור אותו לפי y פעמיים. פה נצטרך להשתמש בכלל השרשרת, אבל בואו קודם כל נרשום את זה פורמלית. d בריבוע ל-dx בריבוע של g, g היא פונקציה רק של משתנה אחד, אבל הארגומנט שלה כרגע תלוי בשני המשתנים x ו-y. אז אנחנו רוצים לגזור את כל הביטוי הזה לפי x בריבוע, ואז לגזור את כל אותו ביטוי
גם לפי y בריבוע. עכשיו בואו נשתמש בכלל השרשרת כדי לעשות את זה. אז נתחיל מנגזרת ראשונה. נגזור פעם אחת את g של x בריבוע ועוד y בריבוע לפי x. מה זה יוצא? אז את g אני פשוט גוזרת, g tag, כן? כי היא פונקציה של משתנה אחד. משאירה בתוכה את אותו ארגומנט וכופלת בנגזרת הפנימית. נגזרת של x בריבוע ועוד y בריבוע לפי x זה 2x. מה נובע מזה? שכשאני רוצה לגזור לפי x את מה שיצא לי, בשביל לקבל את הנגזרת השנייה, אני גוזרת את הביטוי הזה לפי x, אבל זה ביטוי שהוא מכפלה. זה כפול זה. אז אני גוזרת אותו לפי כלל המכפלה, כלל לייבניץ. קודם אני גוזרת את 2x, נשאר 2, ומשאירה את g tag לא גזור, g tag של x בריבוע ועוד y בריבוע. ואז אני משאירה את 2x לא גזור, וגוזרת את g tag. איך גוזרים את g tag? שהיא פונקציה של משתנה אחד, הנגזרת שלה זה g tag'ים, ובגלל כלל השרשרת אני צריכה לכפול בנגזרת הפנימית, כלומר לכפול עוד פעם ב-2x. בסך הכל כפלתי ב-2x בריבוע. מסיבות סימטריות לגמרי, החישוב של הנגזרת השנייה לפי y תהיה בדיוק אותו דבר, עם חילופי תפקידים בין x ל-y. זאת אומרת שהמחובר הראשון יהיה עדיין 2g tag, x בריבוע ועוד y בריבוע, כאן ל-x ול-y יש תפקידים סימטריים, והמחובר השני יהיה 2y בריבוע כפול g תגיים של x בריבוע ועוד y בריבוע. בואו נסכום את כל אלה בשביל לחשב את הלפלסיאן של gx בריבוע ועוד y בריבוע. הסכום של שני אלה זה הלפלסיאן. אז יוצא לנו מקדם 4. יש לנו 4 פעמים g tag של x בריבוע ועוד y בריבוע. כי פה מופיעים 2 ופה עוד 2. ומצד שני, כאן יש כבר מקדם 4 בכל אחד מהם. אבל אני יכולה להוציא את הדבר הזה כגורם משותף. את g תגיים x בריבוע ועוד y בריבוע כגורם משותף משני המחוברים. ובסוגריים יישאר לי 4 x בריבוע ועוד y בריבוע. אז זה הלפלסיאן. עכשיו אני דורשת שהוא שווה 0. למה אני דורשת שהוא שווה 0? כי רציתי להניח שהפונקציה שלי היא הרמונית. איך נראית הדרישה שהוא שווה 0? מה היא אומרת על הפונקציה g? אז כמובן שאפשר קודם כל לצמצם את ה-4 במשוואה הזו, כי זה לא משפיע על השוויון, ואז להעביר קצת אגפים, ואז אנחנו רואים שיש לנו את המצב הבא. g תגיים של x בריבוע ועוד y בריבוע שווה 1 חלקי x בריבוע ועוד y בריבוע כפול g tag של x בריבוע ועוד y בריבוע. איפה רימיתי? מה עשיתי פה שיכול להיות אסור? חילקתי ב-x בריבוע ועוד y בריבוע. אז אני אשים לי פה הערה. נטפל בנפרד במקרה שבו אסור לחלק. תכף אנחנו נראה שהמקרה הזה שאנחנו מטפלים בו עכשיו ממילא יוצא בלתי אפשרי. אבל בואו נזרום עם זה, נמשיך ונראה מה נכשל בניסיון שלנו למצוא פונקציה הרמונית רדיאלית ולא קבועה. רק לפני זה תיקון קטן וחשוב מאוד בעברת אגפים, שכחתי פה מינוס. אוקיי. לסיכום החישוב, הדרישה ש-f הרמונית שקולה לדרישה ש-g תגיים של x בריבוע ועוד y בריבוע שווה למינוס 1 חלקי x בריבוע ועוד y בריבוע, g tag של x בריבוע ועוד y בריבוע. עכשיו הביטוי הזה בעצם אומר שאיזושהי פונקציה של משתנה אחד, הנגזרת השנייה שלה, לפי הארגומנט המורכב הזה,
שווה למינוס 1 חלקי הארגומנט כפול הנגזרת הראשונה שלה. אני רוצה רגע לעשות קצת חילופי משתנים, פשוט בשביל לפשט את הרישום. קודם כל אני אגדיר ש-t שווה ל-x בריבוע ועוד y בריבוע, כדי לא לרשום אותו כל פעם מחדש. שנית, בשביל לא לרשום נגזרת ונגזרת שנייה, אלא לרשום רק פונקציה ואת הנגזרת שלה, אני לרגע אגדיר ש-g-tag שווה לפי, סתם נתתי שם חדש לפונקציה g-tag, והדרישה הזו מקבלת את הצורה הבאה. פי tag של t שווה מינוס 1 חלקי t פי של t. זו משוואה דיפרנציאלית רגילה. עוד לא למדתם את הקורס מדר, או אולי חלקכם כן, אבל בכל מקרה הנקודה כאן היא שלא צריך ידע מיוחד במדר כדי לפתור משוואה דיפרנציאלית רגילה כל כך פשוטה. אנחנו יכולים לעשות את זה אך ורק באמצעות הידע שלנו על אינטגרציה בשיטת ההצבה. שימו לב לטריק הבא. איך אני אמצא איזה פי או מהן כל הפי האפשריות שמקיימות את המשוואה פי tag של t שווה מינוס 1 חלקי t פי של t. אז קודם כל אני אחלק בפי של t, ואני שוב רגע אגיד שאני אטפל בנפרד במקרה שאי אפשר לחלק בו. אז פי tag של t חלקי פי של t שווה מינוס 1 חלקי t, ואני כותבת לנו בהערה, נטפל בנפרד במקרה פי שווה 0, שאז אסור היה לחלק בפי. וספוילר, אנחנו נגלה שהמקרה הזה שנטפל בו בנפרד הוא בעצם היחיד האפשרי. אוקיי, אז עכשיו כדי לפתור את העובדה שיש פה נגזרת, אנחנו נרצה לעשות אינטגרל לשני האגפים. צריך לבחור לפי איזה משתנה לעשות את האינטגרציה, מכיוון שהמשתנה פה הוא t, אני אבחור לעשות אינטגרציה לפי t. אז יש לי אינטגרל של פי tag של t חלקי פי של t dt, אינטגרל בלתי מסוים, שווה אינטגרל של מינוס 1 חלקי t dt. טוב, האינטגרל באגף ימין הוא ממש טריוויאלי, אנחנו מכירים אותו. אבל מה לגבי האינטגרל באגף שמאל? הפונקציה שמופיעה שם פי של t, או פי tag של t, הן לא נתונות לנו מפורשות, אנחנו לא יודעים מה התלות של פי ב-t. איך נדע איך לתנגרל את זה? אז אנחנו נרצה לעשות הצבה. אבל למעשה ההצבה כבר רשומה לנו, מכיוון שאנחנו יכולים לבחור, במקום להסתכל על t כמשתנה, להסתכל על פי כמשתנה. אם היינו מסתכלים על פי כמשתנה אינטגרציה, אז אנחנו יודעים ש-d פי שווה פי tag t dt, לפי הכללים של אינטגרציה בהצבה. ולכן כתוב פה בעצם 1 חלקי פי d פי, כי כל מה שהקפתי עכשיו מעיגול זה d פי. וזה מוביל אותנו לכתיבה הבאה של השוויון שלנו. אינטגרל 1 חלקי פי d פי שווה אינטגרל מינוס 1 חלקי t dt. אל תשכחו שמשתנה האינטגרציה הוא כמו אינדקס רץ, הוא dummy variable. אנחנו לא באמת אכפת לנו אם קוראים לו פי או t. בסופו של דבר שני האינטגרלים באגף ימין ובאגף שמאל הם אינטגרלים מיידיים. זה לן וזה מינוס לן. אז בואו נמשיך לפתור. באגף שמאל יוצא לנו לן ערך מוחלט של פי. ובאגף ימין יוצא לנו לא מינוס לן. כן, מינוס לן. מינוס לן של ערך מוחלט של t. עכשיו אני משנה משהו קטן. t לא באמת צריך ערך מוחלט. למה t לא צריך ערך מוחלט? נזכר איך הגדרנו אותו. זה x בריבוע ועוד y בריבוע. הוא תמיד היא שלילי. וכמובן צריך להוסיף קבוע באינטגרציה.
לכאורה היינו צריכים להוסיף קבועים לשני הצדדים, כי תנגרע לנו בשני הצדדים. אבל אפשר כמובן לבלוע את שניהם בקבוע אחד שנמצא באחד הצדדים. ועכשיו אנחנו צריכות להסיק מזה מהי פי. אז אחרי שאנחנו נעשה e בחזקת לשני האגפים, נקבל שפי עד כדי סימן, כי יש לנו פה ערך מוחלט, אז אפשר לסמן את זה גם כערך מוחלט של פי. ערך מוחלט של פי תצא לנו בסופו של דבר, שימו לב, יש פה חוק חזקות מעניין. אם אני עושה e בחזקת לאגף הזה ו-e בחזקת לאגף הזה. מה זה e בחזקת מינוס לן t? אני אצטרך להעלות את המינוס לחזקה של ה-t. זאת אומרת, זה e בחזקת פלוס לן t מינוס 1, כדי שה-e יבטל את הלן. אז זה יוצא פשוט t מינוס 1, כלומר 1 חלקי t. ואז כמובן שאם אני עושה e בחזקת לן משהו ועוד משהו, אז לפי הכלל חזקות של חיבור, זה אותו דבר כמו לעשות e בחזקת זה כפול e בחזקת זה. ונקבל שפי שווה ל-1 חלקי t כפול איזשהו קבוע. זה לא אותו קבוע c שהיה בהתחלה, כי הוא התחלף ב-e בחזקת c, אבל בואו נסמן אותו נגיד ב-c גדול, כדי שנדע שהוא קבוע שונה. נשאלת השאלה, אם יש עוד אפשרויות לפונקציה פי, חוץ מאשר קבוע כפול 1 חלקי t. והתשובה היא לא. למה אין עוד אפשרויות? מכיוון פתרנו את המשוואה הדיפרנציאלית בדרך הכי כללית שאפשר, פשוט עשינו אינטגרציה. האינטגרציה מיצתה את כל האפשרויות שיש. השלב היחיד שבו היה לנו עוד אופציה, זה השלב שבו לקחנו חלוקה בפי, ולא לקחנו בחשבון את האפשרות שפי שווה 0, ואמרנו שנצטרך לטפל במקרה זה בנפרד. אז עכשיו, במקרה שכן פתרנו, במקרה שיש לנו 1 חלקי t כפול c, כלומר c כפול 1 חלקי t, אז במקרה הזה מה יוצא לנו g? g של t יוצאת האינטגרל של c כפול 1 חלקי t, וזה יוצא פשוט c כפול לן t, ואז f שלנו היא c כפול לן x בריבוע ועוד y בריבוע. והבעיה עם f זה שהיא לא מוגדרת בראשית, ב-0,0. ואנחנו דרשנו f שמוגדרת בכל R2. זאת אומרת ש-f הזאת לא מקיימת את הדרישה. אז בואו רגע נתקן את התשובה שלנו לשאלה האם קיימת עוד אפשרות לפונקציה פי. התשובה היא לא חוץ מקבועה, חוץ מ-0 זאת אומרת. לא חוץ מ-0, כי אמרנו שבמקרה של 0 נטפל בנפרד. ואם פי שווה 0, אז מה יוצאת לנו f? אם פי שווה 0, אז g היא קבועה, ולכן f היא קבועה. והתשובה הסופית שלנו זה שהפונקציות שמצאנו דרך האינטגרציה לא מוגדרות בראשית הצירים, לכן לא קיימת פונקציה הרמונית רדיאלית שאיננה קבועה. בסרטון הבא נרחיב את הדיון בנושא הזה.